עומר משחקת עם המוצץ. את רוצה שנעשה לך ככה? כן. נכון, עומר? נכון. עומר? קיץ קיץ. נכון. אוי! הנה המוצץ. רוצה לתת לי? רוצה לתת לי? את רוצה לתת לדודה יעלי? לא, יש כמו יעלי. נכון, את צודקת. אני גם חושבת ככה. את בטוחה? את בטוחה? מה אומרת? איזה שיר יפה. נכון. נכון. בטח. יופי. צ'ונית קטנה. איזה ראשי, איזה ראשי. יו. אומייגאד. יופי עומר. כל הכבוד. יופי עומר. יו מאם. היא כמעט כאילו עומדת על הברכיים, מה, כמעט. ראית אתמול? מה? את לא ראית? מה? היא עמדה על קצת האצבעות ככה, את העמידה כזאת. נכון. אוי, תכף תעמוד, היא עומדה, הנה. איזה טושי. היא מנסה גם את המוצץ להכניס אותך פנימה. איפה? גם וגם. צ'ונית קטנה. שלום. היא מסתכלת על המצלמה. אני מתרגלת על זה קוראים. יופי עומר. יופי. קיצי את. איזה טושיק. יופי. אוי, איזה פנים יש לה פה. תכף מסתובבת אלייך נראה לי. היא מתאמצת עכשיו. הופה. היי. הנה יופי, קדימה היא הולכת גם נהדר. כן, איזה פנים. היא מבסוטית מעצמה. יופי עומר. יופי, תראי, היא ממש... יופי. ולנוח. בסדר, אבל זה יופי, היא מרוצה. שלמות. היא פשוט מרוצה. נכון? עומריקה. נמאס לך? הנה, את זזה יפה. לא. הנה, את זזה יפה, את מתעצבנת וזזה יפה.